שבוע פרשת בראשית שנת תשע"ז מתחילים בסייעתא דשמיא את חומש בראשית, ספרן של אבות, ספר הישר, ובשעה שמתחילים דברים מחדש תמיד אנחנו פותחים בבקשה לקדוש ברוך הוא שיקוים בנו גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, שנזכה בעזרת השם, כמו שאומרים בני עדות המזרח בסימן הטבע, מתחילים את חומש בראשית, שנזכה בעזרת השם, כמו שמתחילים כך בעזרת השם נזכה גם לסיים את חמישה חומשי תורה כולנו יחד בבר יוד גופה נאורה מעליה, ונזכה בעזרת השם לגלות את צפונות התורה בסייעתא דשמיא. הייתי רוצה לפתוח, לפני שניגע בנושא אחד בפרשת השבוע, הייתי רוצה ברשותכם להקריא קטע מדברי הרמב"ן בפרשת בראשית, הרמב"ן בפתיחת החומש. הרמב"ן מרבותינו הראשונים פותח את חומש בראשית, והפתיחה הזאת מרגשת מאוד מאוד. נקרא את הדברים שלו בפנים בסייעתא דשמיא ונראה ללמוד מזה יסוד. בשם הקל הגיבור והנורא, כותב הרמב"ן, אתחיל לכתוב חידושים בפירוש התורה, באימה, ביראה, ברטט, בזיע, במורה. הוא מתחיל לכתוב פירוש על התורה, מתפלל ומתוודה בלב נתקה ונפש שבורה, שואל סליחה, מבקש מחילה וכפרה. על מה שהוא הולך לכתוב פירוש על התורה, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, מחילה וכפרה. מבקש סליחה על זה שהוא הולך לכתוב פירוש. בקידה, בכריעה ובהשתחוויה. לא פחות, לא יותר. פיסוק ידיים ורגליים. עד שיתפקקו כל חוליות שבשדרה. למה? ונפשי יודעת מאוד. ידיעה ברורה שאין ביצת הנמלה כנגד הגלגל העליון צעירה. הפער בין ביצת הנמלה, לא נמלה, נמלה זה כבר גדול, ביצת הנמלה כנגד הגלגל העליון, כנגד השמש. יש לכם מושג בפער בין ביצה של נמלה לגלגל העליון? אתם יכולים לתכנן פחות או יותר מה הבדלי כאשר חוכמתי קטנה ודעתי קצרה כנגד סתרי תורה הצפונים בביתה התמונים בחדרה. הפער, הוא אומר, בין ביצת נמלה לבין גלגל עליון צעירה, לבין הכוונה לשמש, הוא יותר קטן מהפער שבין השכל שלי לבין הבנת התורה. כך אומר הרמב"ן מרבותינו הראשונים, כותב דע לך 800 שנה אחורנית, אומר הרמב"ן, ההיגיון שלי, ההיגיון של אחד מרבותינו הראשונים, רמב"ן, אומר ההיגיון שלי שאני נכנס לבאר את התורה, הפער ביני לבין חוכמת התורה זה כמו הפער בין ביצה של נמלה, איך רואים ביצה של נמלה, זה כנראה צריכים מיקרוסקופ, כנגד הגלגל העליון, כנגד השמש. נו, כי כל יקר וכל פלא, כל סוד עמוק וכל חוכמה מפוארה, כמוס עמה, חתום באוצרה, ברמז, בדיבור, בכתיבה ובאמירה. כאשר אמר הנביא המפואר בלבוש מלכות ועטרה, דוד המלך, משיח אלוקי יעקב בנעים הזמירה, לכל תכלה ראיתי כס רחבה מצוותך מאוד. נו, אז מה הרמב"ן רוצה להגיד? הוא אומר, אני צריך לבקש סליחה. איך אתה מעיז להסביר עכשיו את התורה? הרמב"ן אומר על עצמו, איך אני מעיז להסביר את התורה? אני יכול להסביר את התורה? ההיגיון שלי יכול להסביר תורה? שאלה, אומר הרמב"ן. אבל מה אעשה? כל אחד שואל את עצמו, אם אתה לא יכול להסביר, אז אל תסביר. אל תסביר, אתה לא יכול להסביר, ההיגיון שלך מול התורה לא יכול. אם אתה לא יכול, אז אל תסביר. אבל מה אעשה, הוא אומר. ונפשי חשקה בתורה, ובלבי כאש אוכלת בוערה. מה אני יכול לעשות? אומר, בוער בי. הסברת התורה בוער בי כמו אש. בכליותיי הצורה, לצאת בעקבי הראשונים, הריות שבחבורה,
גאוני הדורות בעלי גבורה, להיכנס עמהם בעובי הקורה, לכתוב בהם פשטים, בכתובים ובמדרשים, במצוות ובהגדה, ארוכה בכל ושמורה. מה אני יכול לעשות? הוא אומר, בוער בי לכתוב, ולכן אני מבקש סליחה. איפה אני ואיפה היגיון התורה? אני הולך להסביר, אבל מה אני יכול לעשות? זה בוער כאש בעצמותיי. אבל, אומר הרמב״ם, ואשים למאור פניי, מול הפנים שלי, אני שם דבר אחד, נרות המנורה התאורה, עומד מולי דמות אחת, וזה הדמות שמאירה לי. מה מאיר? פירושי רבנו שלמה, עטר צבי וצפירת תפארה. הדבר שעומד מול עיניי, רש"י. רש"י עומד מולי. רבי שלמה, מה שאנחנו קוראים היום רבי שלמה יצחקי, הוא נקרא בשם רבי שלמה בן רבי יצחק, זה השם שלו. אנחנו היום מכנים אותו בשם רבנו שלמה יצחקי, הוא עומד מול העיניים שלי. אומר הרמב"ן, מוכתר בנימוסו, במקרא, במשנה, בגמרא, לא משפט הבכורה, בדברה והגה, באהבתה משנה, ועמהם יהיה לנו מסע ומתן, דרישה וחקירה. בפשטיו, במדרשיו, בכל אגדה בצורה, אשר בפירושיו זכורה. טוב, אבל הוא מביא עוד מישהו. אומר הרמב"ן, ואם רבי אברהם בן עזרא, הוא האבן עזרא הידוע, תהיה לנו תוכחה מגולה ואהבה מסותרה. והכל אשר ממנו לבדו יירא, יצילני מיום עברה, יחסכני משגיאות וכל חטא ועברה, וידריכני בנתיב ודרך ישרה, ויפתח לנו שערי אורה, ויזכנו ליום הבשורה, כדכתיב מה נבוע להרים רגלי מבשר, משמיע שלום מבשר טוב, משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוקייך. זה הקטע הראשון בפתיחה של הרמב"ן לחומש בראשית. נו, אם הרמב"ן אומר שמה שעומד מולו זה רש"י, אז הייתי היום בעזרת השם רוצה לעמוד על 5 מילים ברש"י. אז זה היה שיעור היום בעזרת השם, וה5 מילים האלה ברש"י צריכים הקדמה. נתחיל בעזרת השם, בסוף נגיע לרש"י ונסביר אותו, אבל צריכים להקדים לו כמה הקדמות. מובא בשם הרב אברמסקי, אני אומר מובא, לא ראיתי את זה בפנים, רק ראיתי שכמה מביאים את היסוד הזה. דוד המלך במזמור ברכי נפשי, אומר דוד המלך, לוויתן זה יצרת לשחק בו. כל אחד שקורא את הדברים שלו בפנים שואל מיד את השאלה, איפה, מה לוויתן? הקדוש ברוך הוא משחק עם לוויתן? הקדוש ברוך הוא אין לו רגע אחד זמן פנוי, והוא לא משחק עם לוויתן. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לדבר דברי תורה, כמו שחז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא חוזר על ממרות של תנאים והמוראים, דברים שנאמרים בחידושי תורה, מה פתאום שישחק עם לוויתן? אז כמובן שהדברים לא כפשוטם, והקדוש ברוך הוא לא משחק עם לוויתן, אז מה זה לוויתן? זה יצרת לשחק בו. מובא בשם הרב אברמסקי, אני אומר שוב, לא ראיתי בפנים, רק ראיתי שמביאים אותו. הרב אברמסקי אמר שלוויתן יש לו שעשוע. מה השעשוע של הלוויתן? הלוויתן משחק עם עצמו ומכניס את הזנב לפה. האימונים שלו כל הזמן להביא את הזנב שלו לתוך הפה. אם תראו הרבה, זה לא הלוויתנים שאנחנו רואים היום, כי זה לא הלוויתן יצרת לשחק בו. אבל גם אם תראו היום לוויתן כחול או לבן, כל הסוגי לוויתנים שיש, תראו את התמונות, תראו שתמיד הוא מנסה להביא את הזנב. אם ראיתם פעם תמונות של הלוויתנים, הוא תמיד מושך את הזנב לכיוון הראש שלו. לא יודע אם ראיתם תמונות, אבל לא הרבה רואים אותם, אבל לפעמים יוצאים תמונות כאלה, אז רואים תמונות כזה. מה זה? זה השעשוע של הלוויתן, להכניס את הזנב לפה. נו. אמרו לי שישנם עוד בעלי חיים שמשתעשעים עם זה, אבל הלוויתן הוא הראשון, הוא נוצר ראשון, הלוויתנים. הבעלי חיים האחרים נבראו ביום שישי, הוא נברא לפניהם, אז הוא הראשון, לא משפט הבכורה, להשתעשע בהכנסת הזנב לפה. הגמרא, במסכת עבודה זרה, בדף ג' עמוד ב', אומרת הגמרא שבשעה הרביעית ביום, הקדוש ברוך הוא משתעשע בלוויתן. מה זה השעשוע? אומר הרב אברמסקי, כשם שהלוויתן משתעשע בהכנסת הזנב לפה, הקדוש ברוך הוא משתעשע
שמחברים זנב לראש בתורה. כמו שהלוויתן משתעשע, לוויתן זה יצרת, לשחק בו. מה המשחק של הלוויתן? שהוא כושר, נכניס את הזנב לפה, זה המשחק של הלוויתן. הקדוש ברוך הוא, השעשוע שלו, הדבר שמשמח אותו, מה משמח אותו? שמחברים זנב לראש. איך אפשר לחבר זנב לראש? לוקחים את הבית של בראשית, ביחד עם הלמד של ישראל, ומחברים אותו. צריך למצוא חיבורים בין הבית ללמד. לוקחים את סוף מסכת בבא קמא, עם תחילת מסכת בבא מציעא. לוקחים תחילת ארבע אבות נזיקין, עם הקטע האחרון בבבא קמא. תחבר אותו, שישעת את הקדוש ברוך הוא. לקחת במציעא, לקחת אלו, תחילת מסכת בבא מציעא, חיברת אותו עם הסוף, שישעת בו בבסרי קידוש עם כל מסכת. כשאתה מחבר את ההתחלה לסוף, זה השעשוע. נו, אין לך מלקט ואין לך מפרש בפרשיות השבוע שלא מתחיל את הפרשה שלו בכל אחד מהספרים שתפתחו. איזה מלקט? כל אחד מחבר את פרשת וזאת הברכה ביחד עם בראשית ברא. בית ולמד, לעיני כל ישראל, כל מה שאתם רוצים, כל אחד מנסה לחבר את בצורה, לקיים את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא משתעשע בשמיים מהדיבורים הללו. ראיתי ברוקח, בהלכות סוכות, כותב הרוקח, אנחנו מנענעים בחג הסוכות את הלולב. כותב הרוקח שהנענוע של הלולב, יש בו משמעות נוספת מעבר ללולב עצמו. מה יש בלולב דבר נוסף? כי הנענוע של הלולב, אומר הרוקח, זה כולל נענוע של תורה ונביאים. למה? אומר הרוקח, כי התורה מתחילה בבית ומסתיימת בלמד, והנח מתחיל בוו ומסתיים בלמד. הפסוק הראשון בתנ"ך מתחיל בוו, קראנו את זה בסייעתא דשמיא רק ביום שני, ויהי אחרי מות משה עבד השם, מתחיל בוו, והמסיים של הנח מופיע בדברי הימים, מופיע במילה ויעל, זו המילה האחרונה שמופיעה שם, ולכן השם אלוקיו עמו ויעל. אומר הרוקח, ספר התורה מתחיל בבית ומסיים בלמד, הנח מתחיל בוו ומסיים בלמד. אם תיקח בית למד וו למד, הגעת למה? לולב. אומר הרוקח, בזה שאתה לוקח את הלולב, אתה בעצם מנענע את תחילת התורה עם סופה, תחילת הנח עם סופו, דברי הרוקח. נו, אז יש לנו ביום שני, בעזרת השם, שמחת תורה, אנחנו נגענו בשלוש נקודות מתוך הארבע. נגענו בראשית ברא, נגענו בלעיני כל ישראל, ונגענו בויעל מוישה, אפילו בלי קדיש, בין סיום התורה לתחילתו. מיד אחרי שגמרו, מיד אחרי זה כבר קראו את בראשית, לא להפסיק ביניהם, שלא יפסק בין סוף התורה לתחילתה מחדש. אז חיברנו תחילת העניין של חג הסוכות, הלולב עם סופו, בעניין הזה של אמירת התורה בתחילתה, התורה בסופה, והנח בתחילתו, ואנחנו צריכים להגיע לנח בסופו. אלה הדברים של הרוקח בביורו בענייני הנענועים של הלולב. הייתי ברשותכם רוצה לעסוק על עניין אחד ולעמוד על הקטע האחרון שמופיע בכלי הקר בפרשת וזאת הברכה, רעיון יפהפה של הכלי הקר, אבל להקדים לו הקדמה מדברי הכלי הקר בספרו עוללות אפרים. בספרו עוללות אפרים עומד הכלי הקר על כך שהתורה מתחילה בבית ומסתיימת בלמד. אם התורה מתחילה בבית ומסתיימת בלמד, זה המילים בל, בית למד, התחלה בבית ומסיימת בלמד. כמובן, הוא אומר, היה יותר טוב אם היה התורה מתחילה בלמד ומסתיימת בבית, אז מה היית אומר? לב, רחמון אלי בבאי, הכי טוב. אבל מה לעשות? שהתורה מתחילה בבית ומסיימת בלמד, אז זה בל ולא לב. אם אתה אבל קורא מהסוף להתחלה, אז זה לב, יש לך לב בסוף ובית בהתחלה. אומר הספר עוללות אפרים, ידוע לכולם מה שנאמר בפסוק, כתבי מלוח ליבך. התורה מבקשת שתכתוב על הלב, כתבי מלוח ליבך. אומר הספר עוללות אפרים, הכוונה לחותמת. חותמת, אומר עוללות אפרים, ברגע שאתה חותם, אז אם כתוב לך בל, ואתה חותם בל, בחותמת שאתה חותם אותה, מה יוצא לך? לב. כי תמיד על החותמת, שאתה מסתכל על החותמת עצמה, זה הפוך ממה שיוצא לך.
אז הוא אומר, אמנם בתורה זה מתחיל בבית ומסתיים בלמד, זה בל, אבל שאתה חותם את הבל, מה יוצא לך? לב, לומר לך שרחמו ללי בבוי. אומר הספר עוללות אפרים, זו גם הסיבה שלא מלמדים גוי את חוקות התורה. אומרת הגמרא במסכת חגיגה דף י' ג', אסור ללמד גוי את חוקות התורה. למה? שנאמר כתוב בפסוק ומשפטים בל ידעום, הללויה, אסור ללמד אותם בל. מה זה בל? בל זה בראשית אז הנה כל ישראל, אסור ללמד חוקת התורה. אומר הספר עוללות אפרים, למה? כי המילה מעכבת את העניין של הלימוד, שעד שאתה לא מל את עצמך ואין לך, יש עליך אורלת הגוף, אתה לא יכול להסיר את אורלת הלב, וההכנה לתורה זה רק על ידי ברית מילה. זה המאמר הידוע של העוללות אפרים בעל הכלי יקר. אני רוצה ברשותכם להקריא קטע מדברי הכלי יקר בקטע האחרון בפרשת וזאת הברכה. עם זה הוא מסיים את זאת הברכה. שמעתי, דבר מעניין, הכלי יקר בדרך כלל מביא הכל שלו או בשם רבותיו, כלי יקר מביא כאן, שמעתי, מה שאומרים שהתורה מתחלת בבית ומסיימת בלמד. לפי שכל אותיות השם הגדול, י' ו' ה', שם ההוויה, יש לו י' ו' ה', ה' השנייה הוא אומר זה חוזר על עצמו, אבל השורש שלהם, מה זה י' ו' ה'? אם תסמוך אחת מהם אל בית או אל למד, יצא ממנה תיבה שלמה. אם תיקח את שם ההוויה, י' תחבר אותו לבית, מה יוצא לך? בי. תיקח את העודבב של שם ההוויה, תחבר אותו לבית, מה יצא לך? בו. תיקח את ההי משם ההוויה, יצא לך? בא. אלה שלוש מילים תקניות בלשון הקודש. שלוש מילים תקניות. אם תיקח את הלמד, אומר הכלי יקר, תחבר לו י' מה יצא לך? לי. אם תיקח את הוו, יצא לך? לא. אם תיקח את ההי, מה יצא לך? לא. זה הכל מילים תקניות בלשון הקודש. ולא תמצא כן בכל האלפבטה. אומר הכלי יקר, אין דבר כזה באלף בית. כל אות אחרת לא יצאו לך מילים שלמות כל השלושה. יכול לצאת לך שתיים, אבל לא שלושה. והנה ניתן לך דוגמה. ניקח את האלף, אומר הכלי יקר. באלף שמת יוד, מה יצא לך? אי. אי זאת מילה. אז מילה אי מתאימה. הבא בתור זה או. זה מילה בתורה. או דודו, או בן דודו יגלנו. מה יצא לך אחרי זה? תחבר את האלף עם ה? היי, אין מילה בתורה ה. אין דבר כזה. ה זה רק אצל רופא אפוזן גרון. מכניס את המקל, אומר, אה, נו, אין מילה כזאת. אין מילה אה, אז יצא לך רק שתיים, או אי, או או. זהו, אה אין לך. ניקח עוד דוגמה, אומר הכלי יקר, מם. מה יצא לך במם? תחבר יוד, מה יצא לך? מי. תחבר, תשים היי, יצא לך? מה? מה זה מילה בתורה? תחבר לו וב, מה יצא? מו. אין מילה כזאת, רק ברפת. אין מילה כזאת. אם ככה אומר הכלי יקר, כל תיבה אחרת מחבט אותיות, אם תחבר להם את אותיות י' ו' ה', אין להם חיבור, מקסימום בשניים. מה כתוב כאן? והביאור בזה, שבזה נרמז שתבל ומלואה, תבל ומלואה, הכל תלוי בו יתברך, והכל שלו. אתה מתחיל בראשית, גמרת לני כל ישראל, למד ובית, לומר לך, הכל שלו. ותואר הבית שהקדוש ברוך הוא מדבר ואומר, בי! הכל תלוי בי, אומר הספר כלי יקר. ונבראיו אומרים לו, הברואים אומרים לו מלמטה, בו, הכל תלוי בו, יתברך שמו. מה זה בא? אומר, זה על פי קבלה, זה דוחרה ונוקבה, שהזכירו חכמי האמת. וכן הקדוש ברוך אומר, לי תבל ומלואה, למד, לי תבל ומלואה. ונבראים אומרים, לא תבל ומלואה, ולא בדרך זוחרה ונוקבה. והכל עניין אחד, לפי שהכל תלוי בו יתברך, על כן הכל לא יתברך, וזה רמז על אחדותו יתברך, והוא יסוד התורה, ודבר זה הוא הפותח וסוגר. על כן פתח התורה בבית, ומסיים בלמד, להורות לכל, כי השם יתברך הפותח וסוגר, והכל תלוי בו בשמו יתברך כאמור. עד כאן כלי יקר, ובזה הוא מסיים חזק חזק. אלה הדברים של הכלי יקר, הוא מחבר לנו את הבית ואת הלמד, חיבור של התחלה וסוף, קיימנו גם את השעשוע של הקדוש ברוך הוא בסיום של התחלה וסוף. רבותיי, היום היינו רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על נושא אחד.
הנושא הזה, אם היינו יכולים, אם לא היינו מוגבלים בפרשיות, אלא אפשר לדבר על נושא אחד, 10-15 שיעורים, הייתי בוחר את הנושא הזה ומדבר עליו 15 שיעורים. 15 שיעורים על נושא אחד. נושא אחד, פשוט אחד, לפתוח אותו ולטחון אותו מכל הכיוונים. אז שאתה יוצא, איך אומרים, שמת את הדברים על השולחן, אתה יודע מה אתה רוצה. הנושא שהייתי רציתי לבחור בו, אבל מה אני אעשה? אנחנו מצומצמים בזמן, אז בעזרת השם, במשך כמה שנים אנחנו נקטוש את הנושא הזה, אבל נתחיל במשהו אחד. הנושא שהייתי רוצה לעסוק בו בהרחבה, זה השמש, הירח והכוכבים. זה נושא מאוד מעניין, מאוד מאוד עמוק, עד כדי כך שחלק מהמפרשים שאומרים, מדברים על הנושא הזה, אומרים שהנושא הזה בכלל, הוא נושא שקשור בכלל לעולם הקבלה. כל הנושא הזה, תענוי מתורת הארי הקדוש, יש המון על הירח, דברים מאוד עמוקים על הירח. אנחנו היום לא נעסוק בדברים עמוקים, רק נדבר דברים, מה שנקרא, אל הלב שלנו, אור חדש שמגלה לנו החפץ חיים על השמש ועל הירח, בארבע מילים של רשי הקדוש, שהרמב"ן, כמו שהקראנו אותו קודם, אומר, הוא המאור, הוא הנר לרגלי, הוא המאור שעליו אנחנו נלך. אני רוצה לקחת ארבע מילים ברשי, ובוא נרחיב בעזרת השם. רשי הקדוש בתחילת התורה מביא ממרה של רבנו יצחק. מי זה היה רבנו יצחק? על פי התז, כותב שזה היה אבא שלו. כך כותב התז, שרשי רצה לתת כבוד לאבא שלו קראו יצחק, והוא רצה לתת לו כבוד, כך מביא התז במקום, מביא את זה, הספתי חכום מביא את זה. אז הוא אמר לאבא שלו, אבא, תשאל שאלה. ואבא שלו שאל אותו, למה מתחילים בבראשית? לא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. ורשי ענה תשובה, וכדי לתת כבוד לאבא שלו, אז הוא פתח באומר רבי יצחוק, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. ולמה פתח? נו, תשובת רשי הקדוש. טוב, כך מביא התז, אבל כבר הרבה המצאו, שאומנם התז כותב שאין מקור כזה, ולכן הוא אומר רשי עשה את זה כדי לתת כבוד לאבא שלו, אבל היום מצאו שיש כבר דבר כזה, זה מופיע ביאלקו שימויני, זה מופיע בתנחום הישן, מופיע ממרה של רבי יצחק. אומר רשי, בראשיס בור האלוהיקים בשביל ישראל שנקראו ראשיס, ובשביל התורה שנקראה ראשית. למעשה אומר רשי, התורה הייתה צריכה להתחיל מהחודש הזה לכם ראש חודשים. התחלת התורה על מה? על המאורות. התחלת התורה, הנושא המרכזי, החודש הזה לכם ראש חודשים. המצווה הראשונה שנסתוו בה במצרים, החודש הזה לכם ראש חודשים. התורה הייתה צריכה להתחיל מהמאורות, זה הנושא המרכזי. התורה, ספר ההוראות של עם ישראל, ספר ההוראות שלנו, שכותב המהר"ל, ולמה נקרא שמה תורה? כי זה ספר הוראות, ספר ההוראות שלנו צריך להתחיל במאורות, זה הנושא המרכזי, מאורות. אז למה לא פתח במאורות? כותב רשי את הסיבה. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא, המצווה הראשונה, שהוא נתן במצרים, מה הייתה? מאורות, החודש הזה לכם. משמע שהמצווה הזאת כוללת המון דברים שהתורה בנויה על זה. הקדוש ברוך הוא לא בחר מצווה אקראית בא לפתוח החודש הזה לכם ראש חודשים. סימן שבעניין המאורות תלוי המון דברים. אנחנו היום נעמוד על קטע אחד, בעניין המאורות, שדבר ראשון נתלו ביום הרביעי מבריאת העולם. הם נבראו או כתוב בחז"ל על היום הראשון, אבל תלו אותם ברקיע ביום הרביעי. בספר לוויית חן הוא מביא דבר, המקור שלו מדרש, אבל אין לנו הסבר במדרש הזה. אני לפחות לא מצאתי מישהו שמבאר את המדרש, אבל כתוב במדרש. יש מחלוקת בחז"ל, מתי נבראו המלאכים? דעה אחת אומרת ביום שני, לכולם לא נבראו ביום ראשון, כי כתוב היי ערב היי בוקר, יום אחד, הקדוש ברוך הוא היה לבדו ביום הזה. דעה אחת אומרת יום שני, דעה אחת אומרת יום חמישי, שתי דעות בחז"ל. אומר הספר לוויית חן, אף על פי שהקדוש ברוך הוא כבר ברא את המערות ביום הראשון, אז מה אכפת לך לתלות אותם ביום הראשון? תשים אותם ביום ראשון. כבר עשית את המערות, אז למה אתה לא תולה אותם ביום ראשון? שניהם צריכים לשמש בערבוביה, תלה ליום ראשון. לא, הקדוש ברוך הוא מקלקל ליום רביעי. למה יום רביעי? אומר הספר לוויית חן, בוא נקרא ביחד מדרש שמופיע ילקוט שימויני בקטע האחרון בספר ישעיהו.
אומר המדרש, אני אומר שוב, אין לי הסבר במדרש, אני אקריא אותו ככתבו כשונו בלי להסביר אותו. שהחמה מגיעה למערב, היא רוחצת בים אוקיינוס, ונרותיו מתקבין. החמה שוקעת, מתרחשת בים, זה מתקבל. וכשיבוא למזרח, כשהשמש זורחת מחדש, צריכים להאיר אותה. איך מדליקים אותה? רוחצת השמש בנהר דינור, ומדליק נרותיו, ולובש שלהבות להאיר על הארץ. דברי מדרש, ילקו שימויני, ממש בקטע הלפני האחרון, במדרש עצמו. אומר הספר לוויית חן, יוצא שמאיפה השמש נדלקת? מנהר דינור? מאיפה יש נהר דינור? מאיפה יש? אומרת הגמרא מסכת חגיגה, מזה עתן של חיות. המלאכים מפחדים מהקדוש ברוך הוא, ומהפחד שלהם, אומרת הגמרא, יוטף להם זהה כל הזמן. מהזהה הזאת יש נהר דינור. אומר הספר לוויית חן, שיטת רבי יוחנן, מתי נבראו המלאכים? ביום חמישי. אם המלאכים נבראו ביום חמישי, אז אי אפשר שיהיה נהר דינור לפני יום חמישי. מתי נהיה נהר דינור? ביום חמישי שנבראו המלאכים. אומר לכן, הוא אומר, נטלו המאורות ביום רביעי, ואז על הבוקר הוא אומר, נבראו המלאכים, התחיל זהב של חיות. אז ביום רביעי כשתלו את המאורות, נכבה באוקיינוס, ונדלק מחדש ביום חמישי בבוקר מזעתן של חיות שנבראו באותו יום. לכן לא תלה את המאורות קודם. כך אומר הספר לוויית חן, פשט בעניין השמש. טוב, אני רוצה ברשותכם לקרוא שתי פסוקים בתורה, ובעזרת השם לקרוא את הרש"י, ומזה נתחיל. ביום הרביעי, ויאמר אלוקים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. אומר רש"י, להבדיל בין היום ובין הלילה משנגנז האור הראשון, אבל בשלושת ימי בראשית, שימשו האור והחושך הראשונים יחד בין ביום ובין בלילה. והיו לאותות, כשהמאורות לוקים, סימן רע. אם השמש לוקה, סימן רע לגויים. אם הלבנה לוקה, סימן רע לישראל. גמרא, מסכת סוכה, דף כ"ט. אומר רש"י, ולמועדים, על שם העתיד, שעתידים ישראל להצטוות על המועדים, הם נמנים למולד הלבנה ולימים, שימוש השמש חצי יום, ושימוש הלילה חציו, הרי יום שלם. הדבר הבא לשנים, לסוף שין סמכי ימים, יגמרו מהלכן בי"ב מזלות המשרתים אותה, והיא שנה. וחוזרים ומתחילה פעם שנייה לסבב בגלגל כמהלכם הראשון. אז מה שהשמש, אומר רש"י, אומרת התורה, לאותות ולמועדים לימים ושנים. והיו למאורות ברקי השמיים, להעיר על הארץ. וייכן, אומר רש"י, עוד זאת ישמשו כשיעירו לעולם. עד כאן שני הפסוקים שאנחנו נעסוק בהם, זה הרש"י. החפץ חיים, זכותו תגן עלינו, בקטע הראשון, השני בספר שלו, מאיר הערה נפלאה, הערה באלף. רבותיי, אם תשאלו אנשים, ברוך השם, בית הכנסת הגדול, יש פה כמה מאות יהודים, אני רוצה לשאול, בשביל מה נבראה השמש? בשביל מה נבראה השמש? יש לכם תשובות? להאיר את העולם. תשובה מספר אחת. יש עוד תשובה? לחמם. עוד תשובה? מה? להבדיל, אמרנו להאיר, אז זה להבדיל בין היום ולילה. מה? לגדל את הפירות. עוד משהו? מועדים. עוד משהו? הכל. זהו, הכל, אתה לא צריך לפרט, הכל. אמרנו, יופי, הכל, אמרת מילה נכונה. רבותיי, אומר החופץ חיים, אני אקרא, אומר החופץ חיים על התורה, אם תשאל את האדם החכם ביותר, ברוך השם, כולנו חכמים, כולנו יודעים את התורה, לאיזו מטרה נבראה השמש? מה יגיד לך? לתועלת הברואים? למה? להעיר להם? לחממם? לעזור בצמיחת פרי האדמה? ופרי העץ, ועוד עניינים, אין מספר ואין ארוך. ויטמין D. ממה יש לך ויטמין D? מהשמש. אז זה הכל בתוכו. השמש, הכל יש מהשמש, אומר הרב יצחיים. נו, הבשלת פירות.
ביום שני קראנו בתורה, מה יש ליוסף? וליוסף אמר מבורך את השם ארצו. מה כתוב שמה? ממגד תבואות שמש, מגד גרש ירחים, אומר רשי, כל הפירות מתבשלים על ידי השמש, אבל יש דברים שמתבשלים על ידי ירח. מה מתבשל על ידי ירח? גלויים. גלויים, ומה עוד? קישואים. מה עוד? גבינות? מי? מילון. מי שאמר לי אבטיח, בסדר, אבל זו אותה משפחה. בכל אופן, אמר לי יהודי, היום בערב אמר לי יהודי ברמת גן, שהוא עבד אצל חקלאי, אומר, היית מגיע לשדה מלפפונים בלילה, היה רק פרח, בבוקר באת אחרי ירח של לבנה במילואה, על הבוקר מלפפון שלם. כל הלילה, מה? גם עושים רעש, נו. שעון מעורר זה לא עוזר שם, טוב. בקיצור, זה מה שומד, ישנם פירות שמתבשלים על ידי שמש, ישנם ירקות על ידי ירח. נו, ברוך השם. אז מה זה עושה השמש? עושה לך מאור, מחמם, מגדל, ויטמין D, גם מעריך השמש, גם מראה לך מתי השקיע, הכל בסדר, פיין. אומר החופץ חיים, זה תשובה שכל אחד יענה לך. אבל מה התורה כותבת? אתה יודע בשביל מה יש שמש? לאותות ולמועדים ולימים ושנים. זה התורה. התורה כותבת לך דבר אחד, אתה יודע שמש בשביל מה? אותות. יש ליקוי שמש? הלו, אומות העולם, תיזהרו. יש ליקוי ירח? תיזהרו עם ישראל, לא בסדר. חוץ מזה מועדים, תדע מתי המועד על פי המולד. חוץ מזה תדע מתי מתחילה שנה, נגמרת שנה. זה בשביל זה נברא השמש. אומר רשי, ומה עם המאורות? כתוב בתורה. הוא ברא מאורות, מה אומר רשי? למה נבראו המאורות? בואו נקרא רשי. אומר רשי בתורה, למה הם נבראו? רשי הקדוש. אומרת התורה, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ וייכן. אומר רשי, והיו למאורות, עוד זאת ישמשו שיעירו לעולם. יש להם עוד תפקיד. מה התפקיד הנוסף? הם גם מאירים לעולם. מה התפקיד שלו? לאותות, למועדים, לימים ושנים. זה השמש והירח. יש להם עוד תפקיד. עוד. מה התפקיד הנוסף? הם גם משמשים כמאורות. אומר החופץ חיים, מהפך השכל האנושי. מהפך השכל האנושי. רש"י מגלה לנו שהתורה הקדושה אמרה לנו, דע לך, הכל נוסד בשביל מה? לאותות למועדים ימים ושנים. יש להם תפקיד משנה. מה? גם עושים אור. ומלגדלים לפפונים. זה תפקיד משנה, ויטמין D, זה הכל בסדר גמור, זה משנה. העיקר זה אותות, מועדים וימים ושנים. דברי חופץ חיים, דבר נפלא. רבותיי, החופץ חיים, ואחריו רב חיים שמולביץ, זכר צדיק לברכה במאמרים שלו, הולך ולוקח את הגמרא במסכת סוכה דף חפתת, בזמן שהחמה לוקה, סימן רע לאומות העולם, בזמן שהלבנה לוקה, סימן רע לעם ישראל, ואומר שהשמש והירח נועדו לאותת לאנשים לחזור בתשובה. זה הדבר המרכזי. רבותיי, פשט חדש בכל הנושא של המאורות, ואני רוצה בעזרת השם להיכנס להסביר את הדברים במבט יומיומי אצלנו בעבודת השם שלנו. אנחנו אומרים בכל שבת קודש, יש לנו מזמור בתהילים, קוף למדבר, הוא נקרא בשם הלל הגדול. 26 פעמים אומרים, כי לעולם חסדו. בואו נרענן את הזיכרון. אמרנו את זה ביום שני, אבל נרענן את הזיכרון עוד פעם. גם ביום ראשון אמרנו, שנה רבה גם אמרנו. חזרנו, השבוע אפשר לחזור על זה. לעושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום, ואת הירח והכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. בשביל מה הוא חוזר? בשביל מה הוא חוזר? אמרת תודה רבה. לעושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו. מה זה הורים גדולים? מה זה? שמש וירח. אז אמרת תודה רבה. מה אתה חוזר לי עוד פעם? את השמש לממשלת ביום ואת הריח וכוכבים שלו בלילה? כי לא, אמרת כבר תודה רבה. עוד פעם תודה רבה, אמרת פעם אחת, שמה אתה אומר עוד פעם? אומר הספר אש תמיד, אני תמיד הבנתי שהפשט הוא תודה רבה על המאורות ותודה רבה על זה ששמת אותם ברקיע. הרי שלושה ימים לא היה בהם שימוש. שם היה, תודה רבה. אחרי זה תלית אותם ברקיע, שוב פעם תודה רבה. עכשיו אחרי רשי אז יש לנו פשט חדש לגמרי. תודה רבה לעושה הורים גדולים על מה?
לאותות, לימים, למועדים ושנים. תודה רבה, אחד. תודה רבה, שתיים. זאת עוד ישמשו, יש להם עוד תפקיד. מה עוד תפקיד? את השמש לממשלת ביום, ואת הרבה כוכבים שעוד בלילה, זה להעיר. שתי תודות רבות, נפרדות. כל אחד זה תודה רבה נפרדת, כל אחד זה מהות אחרת לגמרי. אז זה אתה אומר תודה רבה, פעמיים תודה רבה. טוב, אלה הדברים של הספר אש תמיד, יש לנו קמשת נפלא. ישנו ספר שנקרא זאת ליעקב. יש לו מאמר נפלא על דברי הרשי הזה, והוא מביא דברי מדרש. המדרש מופיע בויקרא רבה בפרשה חפזיים. מי הקדימני ואשלם? מי קילס עד שלא נתתי לו נשמה? ממה לשמי עד שלא נתתי לו בן זכר? מי עשה לי מעקה עד שלא נתתי לו גג? מי עשה לי מזוזה עד שלא נתתי לו בית? מי עשה לי סוכה עד שנתתי לו מקום? מי עשה לי לולב עד שלא נתתי לו דמים? מי עשה לי ציצית עד שלא נתתי לו תלית? מי הפריש לפני פאה עד שלא נתתי לו שדה? מי הפריש לי תרומה עד שלא נתתי לו גורן? מי הפריש לפני חלה עד שלא נתתי לו עיסה? מי הפריש לפני קורבן עד שלא נתתי לו בהמה? שנאמר שור או כסף או עץ כי יוולד. מה כתוב כאן? פשוטם של דברים, אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד, לא ביקשתי ממך כלום לפני שנתתי לך. זה מה שכתוב כאן. עד שלא נתתי לך בן, לא ציוויתי אותך למול. עד שלא נתתי לך בית, לא אמרת לך לשים מעקה ומזוזה. עד שלא נתתי לך שדה, לא אמרת לך לקשישך או פאה. עד שלא נתתי לך בהמה, לא אמרתי לך מיום השמיני ועלה. הכל על פי מה שנתתי לך, ציוויתי אותך. זה הפירוש הפשוט, ככה למדתי שנים רבות את המדרש הזה, כפשוטו, מדרש יפהפה. בא הספר זאת יעקב, אומר רבותיי, המדרש הזה הופך את הראש על פי רשי. פשט חדש. רבותיי, אתה יודע למה נתתי לך בן? בשביל מה נתתי לך בן? שיהיה ברית. נתתי לך בן כדי לחנך אותו לתורה. נתתי לך בן בשביל לעשות ברית. בשביל מה נתתי לך בית? תגיד, מה זה בשביל מה? בשביל לגור. לא, לא, לא. לגור, יש אופציה לגור באוהלים. 40 שנה לקחתי עם שלם במדבר, גרו באוהלים. אתם יודעים כמה עולה אוהל? אוהל לזוג, כמה עולה? לא, יש משוכללים היום. כמה עולה? 500 שקל, 1,000 שקל. עם מזגן נייד, כמה עולה? 3,000. פתרון הדיור ב5 דקות. כולם לארג'ים, אומר, עזוב, את הדירה אני קונה. למה לא? עם דשם, כל אחד במה. אוהל, כמה עולה? גרושים. אומר קוטבוך, אתה יודע מה נתת לך בית? כל אחד אומר, מה זאת אומרת? התחתנתי, אני צריך בית. התחתנת, אתה לא צריך בית. אתה יודע כמה אנשים התחתנו במדבר? איפה גרו? באוהלים. אבל באוהל אין לך אפשרות לשים מזוזה. באוהל אין לך אפשרות לשים מעקה. אתה יודע למה אמרת לך בית ולא אוהל? כי בבית צריך מעקה ובבית צריך מזוזה. אז המבט משתנה לגמרי. מה שאמרת לך לשים בית ולא לגור באוהל, אתה יודע למה? כי צריך בית, צריך מזוזה. זה המבט. למה אתה חקלאי ולא שען? כי אם אתה שען, אתה לא יכול לקיים מצוות לקט, שיחה או פאה. אתה לא יכול לקיים. נתתי לך שדה ואתה חקלאי, אתה יודע בשביל מה? כדי שתוכל לקיים את המצווה של לקט, שיחה או פאה, זה המטרה. המבט שונה לגמרי, אתה הופך את המבט. שמעתי פעם מהגאון רב ראובן קרנשטיין, זכר צדיק לברכה, הביא חופץ חיים, אני לא ראיתי אותו בפנים, אבל אני סומך על מה שהוא הביא. המשנה הראשונה במסכת ברכות, כולם מכירים אותה. במשנה, גם מי שמתחיל דף היום, ביום הראשון הוא ודאי נמצא. המשנה הראשונה בברכות. ממתי קוראים את שמה בערבית? ממתי? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן עד סוף השמורה הראשונה. שואלת הגמרא, מתי זה? מתי זה, אומרת הגמרא? אומרת הגמרא, צאת הכוכבים. נו, אז אם אתה אומר צאת הכוכבים, למה לא אמרת להתחלה? תגיד, ממתי קוראים את שמה בערבית? מצאת הכוכבים. אומרת הגמרא, מילת הגבור חייה, רציתי להשמיע לך עוד דבר על הדרך. אמר חופץ חיים, למדנו מכאן, שבכל דבר שאתה מסביר למישהו, על הדרך תכניס לו עוד דבר תורה. על הדרך. מישהו שאתה תגיד, מתי הרכבת יוצאת? אומר, רבע שעה אחרי שגומרים בבית הכנסת שחריס. מתי גומרים שחריס? אומר, בשבע. על הדרך, אתה כבר מסביר לו, תכניס בבקשה דבר תורה בפנים. למה?
כי מי בשביל מה הקודש ברוך הוא, בשביל מה חזל יפתחו ככה את המשנה? ממתי קוראים שמה בערבית? אז אני יכול להגיד. קריאת שמה בערבית מתחילים בשקט הכוכבים. תגמר. הלו, ממתי קוראים שמה בערבית? מישהו שואל אותך שאלה, מתי? תגיד לו, ממתי שהכהנים נכנסים לאכול בתורה? תכניס כבר על הדרך. תכניס, אומר, מתי עשה? עשה אחרי שנגמר השיעור. איזה שיעור? שיעור בתורה. מתי? כנסת הגדול. תגיד, על הדרך אתה כבר אמר, תכניס כבר משהו דבר תורה. כך אמר חופץ חיים. רבותיי, אם אלה הדברים, אמר חופץ חיים, האדם מגיע לבית, לקנות בית. מה בדרך כלל, בן אדם כללי, מה הולך לבדוק בבית? דבר ראשון, נכנס לחדר שינה, תראה לי מה זה, יש שם, איך קוראים זה, פינת הורים, משהו כזה, יש שם. יחידת הורים, פיין, ברוך השם, יחידה, ברוך השם. אחרי זה הוא עובר לאמבטיה, מה אתה רוצה לראות אם יש שם משהו שעושה גלים, איך קוראים לזה, בקוזי כזה, עושה גלים, פיין, ברוך השם. מה הוא מחפש? מחפש יחידה, מחפש גלים, הכל הוא מחפש. יהודי דתי, מה נכנסת לחדר, מה הוא מחפש? דבר ראשון, סוכה. אתה יודע, סוכה אומר. הרי לי מה הסוכה. אתה נכנס, אומר, זה סוכה, אני לא יכול לשבת פה, שזה צריך כיסא תינוק. אני לא נכנס לצינוק הזה שבעה ימים, אומר. ועוד אברהם אבינו עם כיסא גדול של אליהו הנביא, איפה ניכנס פה? לא, לא, לא בשבילי. אבל יש ג'קוזי, אומר. ג'קוזי אתה יכול לשבת, אני צריך סוכה, אני לא צריך ג'קוזי. המבט של יהודי, על מה הוא? תראה לי בקשה, איפה בית כנסת? תראה לי בקשה, איפה מדליקים נרות חנוכה? זה מבט של יהודי. הוא נכנס הביתה, אומר, תגיד, איפה מדליקים? מה הגובה? קומה שלישית, כמה הגובה? זה אפשר להדליק פה, זה למעלה מ-10 עמות? אפשר פה? שכנים מסתכלים, יכול להיות פרסום הניסה, אתה מסתכל. זה המבט של יהודי, בכל דבר, לראות את המצווה שנמצאת בתוכו, כי זה המבט של התורה. אתה אומר לך, שמש? לא להעיר. שמש זה לאותות, למועדים, לימים ולשנים. עוד זאת ישמשו, יש עוד דבר. מה עוד דבר? עוד דבר מביאים גם האור. הבית שלך זה בשביל מזוזה, הבית שלך זה בשביל מעקה, הבית שלך זה בשביל סוכה, הבית שלך זה בשביל נרות חנוכה. עוד זאת ישמשו, מה עוד? יש עוד דבר, מה? גם תגורו שם, זה עוד. עוד, גם תזכו לגור בתוכו, אבל לא זה הנושא. הנושא בכל דבר איפה נמצא התורה, בכל מצב איפה נמצא המצוות, זה הכוונה של התורה. רבותיי, אם אלה הדברים. מה רבנו? שמה? אם יש חשש שמישהו ייפול, כן? קומת קרקע? קומת קרקע רצו שיהיה סורגים, יותר חשוב. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד רעיון נפלא. גמרא במסכת ברכות דף מ"א. התורה מונה את הפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. ארץ, חיטה ושעורה וגפן, תאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. שואלת הגמרא, בשביל מה התורה מספרת לנו? בשביל מה התורה מספרת לנו שארץ ישראל השתבחה באותם שבעה מינים? בשביל מה? התורה סתם מספרת לנו דברים. מה המטרה בסיפור הזה? מה עונה הגמרא? תשובת הגמרא בשביל דבר אחד, שתדע על מה אתה מברך קודם. מה הראשון שאתה מברך? מונח על השולחן תאנים ומונח על השולחן רימונים. על מה אתה מברך קודם? אז יש לך ארץ, חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. אז יש לך את הסרט. אז קודם כל אתה אוכל תאנה, תאנים היום אי אפשר לאכול, כיוון שהתאנים כולם מלאים בתולעים. אבל בזמן שבעזרת השם יבוא משיח והאוויר יהיה מתוהר ולא יהיה תולעים יותר בתאנים, כמו שכתוב שהתאנים היו גדולות והזב, נו, יהיה בעזרת השם, יאכלו תאנים. אז בשביל מה זה נאמר? תדע, מה ראשון לברכה? אומרת הגמרא, אבל יש עוד תירוץ. מה התירוץ של רבי חנן? אומר רבי חנן, אתה יודע למה נמנו הפירות האלה? כדי שמכל פרי לומדים הלכה בתורה. מכל פרי. מה לומדים? אומרת הגמרא, חיטה לבית המנוגה. מה זה חיטה לבית המנוגה? אדם נכנס לבית שיש בו נגע. אומרת הגמרא, אם הוא מחזיק כלים על היד שלו, הם נטמעים מיד. אבל אם הוא לבוש בבגדים, הוא לבוש בבגדים, אומרת הגמרא, מתי הבגדים שלו, הוא נטמע, מתי הבגדים שלו נטמעים? אומרת הגמרא, אם הוא שוהה בבית, יותר מכדי אכילת פרס של חיטה. אדם נכנס לבית, ויש שם עצם של מת, ממתי הוא נטמע, אומרת הגמרא?
כשהגודל של העצם הוא כשעורה. אומרת הגמרא, שעורה לעצם כשעורה מטמא במגע ובמסע, אומרת הגמרא. גפן, מתי הנזיר נטמא, אומרת הגמרא? רבית יין לנזיר. תאנה, אומרת הגמרא, למה התורה מונה את זה? להוצאת שבת. רימון, אומרת הגמרא, לשיעור כלים, ניקב כמוציא רימון. יש לך כלי טמא, נטמא הכלי. מתי הוא יוצא מהטומאה שלו? כשהכלי התקלקל ואין לו שם כלי. אומרת הגמרא, אם יש לו חור קטן מלמטה ונופלים מתוכו גריסים ושעורים, הכלי עדיין נחשב כלי. למה? כי אתה יכול להחליט בתוכו. זיתים, זיתים לא ייפול. אומרת הגמרא, אבל נהיה חור בגודל של זית. אומרת הגמרא, עדיין זה שם כלי עליו. למה? לא תכניס בתוכו. מה תכניס בתוכו? אומרת הגמרא, אגוזים. תכניס אגוזים, תכניס בתוכו. אומרת הגמרא, אם גם אגוזים נופלים, אומרת הגמרא, אפשר יכול לשים בתוכו עוד מה? מה תשים בתוכו? רימונים, אומרת הגמרא. אבל אם נהיה חור גדול של גם רימון נופל בחוץ, אומרת הגמרא, כבר אין מה לשים. פירוש הדבר, שהכל נמדד לצורך מה? הכל נמדד לשיעורים של תורה. זית, אומרת הגמרא, כל השיעורים כזית. אדם אכל חלב, אדם אכל דם, אחד הנותר, אחד הפיגול, אחד תחזיר, בכזית כבר עברת. אומרת הגמרא, אבל יש חריג אחד, שהאכילה שלו היא לא בכזית. מה החריג? יום הכיפורים. יום הכיפורים זה כבר לא כזית. מתי זה יום הכיפורים? ככותבת. איזה כותבת? מה זה כותבת? מה זה כותבת? תמר, זה ככותבת. אם ככה יוצא, אומר רב חנן, כל השיעורים למה? הכל בשל תורה. מה זה בא ללמד אותך? אין דבר שכתוב בתורה, חיטה, שעורה, גפת, בשביל מה? מה אתה ארץ? אתה יודע מה זה רימונים? רימונים? אתה יודע כמה טעים רימונים? אתה שם את זה בסלט בן פורת יוסף, לא הרבו זכויותינו כרימון. אתה שם בסלט רימונים, זה מלא דו תחמוצת, התחמוצת, וזה גם מחזק את העורקים ומסלק את הלכלוך ומכניס את הכל, רימונים! אין דבר יותר, אתם מחקרים בכל חנות שמוכרת רימונים, עצו מחקרים על זה. רימונים? זה משהו יוצא מן הכלל. נו, מה? תגיד רימונים לאכילה? לא, לא. רימון זה בשביל כלים. אבל רימונים אוכלים, רימונים אוכלים זה נכון, אבל עוד זאת ישמשו הרימונים. למה הם משמשים? לאכילה. אומר רבי חנן, אתה יודע למה רימונים? רימונים לטומאת כלים. המבט של חז"ל על מה שמתרחש בעולם הוא הפוך מהשכל שלנו. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלמד בעזרת השם עוד קטע גמרא אחד ונגיע לסיום העניין. רבותיי, בסוף הפרשה אומרת התורה, נולד נוח, אבא שלו קוראים לו למך, נולד לו נוח בסייעתא דשמיא. ברגע שנוח נולד קוראים לו נוח, למה? זה ינחמנו ממעשינו מצוון ידינו. נו, אם זה ינחמנו, איך צריכים לקרוא לו? נחמן. לא נחמן, זה ינחמנו, או נחום. מה קוראים לו נוח? נו, אז יש לכם שבת שלמה, למה קוראים לו נוח ולא נחום ולא נחמן? טוב. רבותיי, מה הנחמה הגדולה? הגיע נוח. מה הנחמה הגדולה? כתוב בחז"ל, מאיפה ידעו שזה ינחמנו? מאיפה ידעו? נולד נוח, כולו נולד, מה? מאיפה ידעו? הנה, הוא יביא לנו נחמה. מאיפה ידעו שהוא מביא נחמה? הוא רק עכשיו נולד. עוד לפני הידיים שלו. עוד לפני הידיים, כתוב בחז"ל, שהוא הראשון שנולד בעולם מהול. הראשון שנולד בעולם מהול היה נוח. שאל הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מתי האבון שלי קצת יקה בעולם? אמר לו שיוולד הילד הראשון שיהיה מהול, אז תהיה נחמה לעולם מחטא אדם הראשון. נולד נוח, פיין. ברגע שהוא נולד, אומר רש"י, זה ינחמנו ממעשינו, מצוון ידינו, נוח הראשון שהתקין לעולם מחרשות. מחרשה היה נוח. מה פתאום עלה בדועתו של נוח להקים מחרשה? כותב הראש על התורה, ראש, פלא מופלא. נוח היה האדם הראשון בבריאה, שנולד עם אצבעות. כל אחד לפני נוח נולד עם אצבעות מחוברות. שופל, טרקטור. אף אחד לא היה לו אצבעות, אף אחד. הלוואי היו נשארים ככה עם אצבעות מחוברות, היה הכי טוב. לא היה מחשבים בעולם. איך אתה יכול לדפוק ככה מחשבים? ברוך השם, לא היה מחשבים, אף אחד לא היה דופק על שום דבר. לא היה מחשבים, פחות אנשים היו יורדים לתהום נשייה, בלי המחשבים. נו, אבל הקדוש ברוך הוא כך רצה, נולד נוח. אצבעות,
אם היה שם בית חולים אורתופדי, היו מיד מחברים לו עם זה, עם דבק אפוקסי. איזה מזל שלא היה בית חולים ולא היה דבק מהיר. מה, נולד עם אצבעות? אמרו, מי ייקח אותך שידוך עם אצבעות השם? דפוק אתה. נולד עם אצבעות? איזה דפוק. היו מיד קושרים לו את זה עם גבס, אומרים, הוא נולד עם איזה בעיה, לכן יש לו גבס. נפורך השם, שמו לו גבס. אומר הראש, הראשון שהגיע עם אצבעות, זה נחמנו. אומר חז"ל, מה הנחמה הגדולה? הוא נולד עם אצבעות, הוא לא יכל לחפור. כולם חפרו עם הידיים, למה? היה להם שופל, הכל היה מחובר. אם הכל מחובר, אז איך חפרו? חפרו עם הידיים, אנשים צריכים לעדור, אז מה עושים? מה הידיים? חופרים? לא היה כלים, אז חפרו עם הידיים. הגיע נוח עם אצבעות מחולקות, הוא אמר, אמרו לו, אתה לא דפוק, אתה לא יכול לעבוד. איך תעבוד? תעשה ככה, יכול לצל לך מהאצבעות. אתה לא מתקבל לעבודה, אתה יכול לגשת ישר לוועדה רפואית. ביטוח לאומי. אתה זכאי מיד ביטוח לאומי, יש לך 80% נכות. אתה יכול להיות חקלאי. מה אתה עושה עם האצבעות? אתה יכול לעשות שום דבר, רק לדפוק על הפסנתר. מה אתה יכול לעשות? שום דבר לא. נו, נוח הזה הלך, אומר ככה. רבותיי, לא הסתכלו עם היד. נעשה מחרשה בצורה של יד. מה עשה? מחרשה. לקח שתי שיניים מברזל, כמו האצבעות שלו. בבקשה, ברוך השם אחרי נוח, נולדו לו ילדים כבר, מנוח והלאה, ברוך השם, כולם נולדו עם אצבעות, הכל היה בסדר. פיין, ברוך השם. אז איך קוראים לאצבעות? היה מתאים לקרוא להם. הקטנה, אחרי הקטנה, האמצעית, אחרי האמצעית, הגדולה. נכון? איך תקרא להם? איך קוראים לאצבעות? איך היית קורא? מנוח, איך קראו לה? היה אומר, כואב לי האצבע הזאת. איך הוא קורא לאצבע הזאת? כואב לו האצבע הזאת. איך קוראים לה? אמא! הוא בא לנעמה, אומר, נעמה, כואב לי הזה ליד הקטן. נכון? כואב לי הגדול. מה הוא יגיד? איך הוא יגיד לאמא שלו? אם אדם כואב לו כל היד, הלך השופל, כל השופל מחובר, אז הוא אומר, כואב השופל. הוא מתחלק לו עדיין, מה הוא אומר? כואב לי האצבע השלישי, האצבע השנייה, מה הוא... איך השמות שלהם? יש להם שמות, בתורה יש להם שמות. איך קוראים להם? אומרת הגמרא כתובו דפי. לזה קוראים זרת. לזה לידו איך קוראים? קמיצה. לזה קוראים אמה. לזה קוראים אצבע. לזה קוראים בוהן, פיין. מה זה השמות האלה? מה זה השמות האלה? למה לא מספרים? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, למה? זרת, אומר כמה, אתה יודע למה? איך עושים את אבני החושן? זרת אורכו וזרת רוחבו. עמידה הפיים. לזה מה קוראים? קמיצה. למה קמיצה? כי הכהן קומץ מזה. הקמיצה, ברוך השם. אמה, מה עושים האמה? מודדים אמת בניין וכלים, אומר רש"י. פיים. לזה קוראים אצבע, למה? הכהן מזה באצבע או איזה אצבע זה? למה קוראים את זה? בוהן. למה משתמשים בבוהן? אהרון הכהן. בוהן. מצורע בוהן. פיין? אז כל השמות של האצבעות, על שם מה? הכל על מה? הכל תוירה. שמות של אצבעות, הכל תוירה. לא קוראים לזה הקטנה, ולא קוראים לזה הגדולה, ולא השלישית, ולא עליית השלישית, ולא האמצעית הנמוכה מהשנייה הרביעית. האצבעות שלך זה תוירה. רבותיי, אז למה אין חמש אצבעות כמו בוהן? כולם יהיו אבות מההתחלה ועד הסוף. כולם אבות! לא, אומרת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא סידר לך? אבה בהתחלה והולך ונהיה יותר דק. למה זה נעשה ככה? היית שואל בן אדם פשוט, אומר לך פשוט, בשביל הפסנתר. בשביל מה? אומרת הגמרא, לא, תיקח את שני אלה, מישהו מדבר לשון הרע, זה נכנס בול בתוך האוזן, בול! תכניס אותו, מדבר, תתק, תסותם! פירוש הדבר, לחז"ל לא הייתה שום אופציה נוספת. שום אופציה נוספת, צריך את זה בשביל המסמרים. צריך את זה, אני יודע בשביל מה. שום דבר, צריך את זה בשביל תורה. חיי חז"ל חיים תורה. כי בראשית בור אלוקים את השמיים וסורת. בראשית, בשביל ישראל שנקרא ראשית, ובשביל התוירו, זה הבריאה כולה. בכל דבר בתורה תחפש דבר אחד. מה תחפש? תורה. תחפש ישראל, זה התורה רוצה. איפה התורה שמה לנו את הדוגמה? הדוגמה של התורה נמצאת איפה? במאורות. המאורות נבראו לאותות ולימים ושנים ולמועדים, בשביל זה נברא. השמש
מאור, ויטמין D, תפוזים, קלמטינות. אומר רש"י, עוד זאת, יש לתפקיד נוסף, לעושה הורים גדולים כי לעולם חזות, תודה רבה. על מה? על אותות, על מועדים, על ימים ושנים. אבל יש עוד תפקיד. מה עוד תפקיד? תפקיד נוסף, זה גם מחמם, זה גם מאיר, זה גם מבשל, זה גם ויטמין D, זה עוד דבר, זה דבר נוסף. מחמם, מבשל, זה הכל טוב מאוד, אבל דבר ראשון הלכה, דבר ראשון תורה, דבר ראשון ישראל, זה דבר ראשון. לאותות, לאותת לישראל, אם הם לא בסדר דרך הלבנה. זה המבט של רש"י, זה המבט של החופץ חיים. כך הם גילו לנו את הפשט בעניין הזה. בא הספר באר התורה, ושואל שאלה מאוד יפה. הגם, שהשאלה לא כל כך קשה, אבל שאלה יפה. השאלה שהוא שואל, למה רש"י מצא את הדוגמה דווקא במאורות? המאורות דבר ראשון נבראו, לאותות ולימים ולמועדים ולשנים, זה דבר אחד. דבר נוסף, הוא ניתן להעיר עוד זאת, דבר נוסף מאורות. אומר הספר באר התורה, אותו דבר אתה יכול לעשות, אותו דבר. אתה יכול לעשות במה? גם בצמחים, ביום השלישי. בשביל מה נבראו הצמחים? בשביל מה נבראו הצמחים? אמרנו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו צמחים, בשביל מה? כולו נתתי לך עץ עד שלא ציוויתי אותך על מה? על תרומות ומעשרות? לא ציוויתי אותך על לקט שיחה או פאה? נתתי לך, זה בשביל מצוות. אז גם ביום השלישי יש לך אילנות. אילנות תגיד, תרומות ומעשרות, אז תגיד אותו דבר. אילנות נבראו לאוכל. אילנות נבראו לתנות תחמוצת הפחמן. אומר, זה תגיד כמה? עוד זאת, יש לנו שהפירות נעדו גם לאוכל. אבל דבר ראשון נעדו, בשביל תרומות ומעשרות, בשביל הפרשת חלה, בשביל זה יש לך את האילנות. למה רש"י מצא את התמונה הזאת דווקא במאורות? מה, מה? כן, זו התשובה הפשוטה. אני חשבתי עוד יותר, כיוון שמאורות יש גם בחוץ לארץ. הפרשות תרומות ומעשרות, אין בחוץ לארץ. ולכן התורה בחרה גם דבר שנמצא בחוץ לארץ, אגם שהבדיקה של המאורות והעניין של המועדים זה שייך לארץ ישראל, זה לא שייך כל כך לחוץ לארץ. טוב, זאת השאלה שלו. אני רוצה ברשותכם ללכת לתשובה וקצת להרחיב בתשובה, מאוד יפה. אני אומר קצת את הדברים שלו ואני קצת ירחיב בהם. ישנו מדרש, במדרש רבה חוזר על עצמו פעמיים. האחד בפרשה שלנו, פרשה ג' או ד', הפעם השנייה שזה מופיע, מופיע בפרשת ויקל. שם ויעז בצלאל, ארון, שם מופיע המדרש הזה פעם נוספת. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, נקרא את המדרש בפנים. כמובן שאי אפשר להסביר את המדרש הזה, זה אחד מהדברים שצריך לעבוד עליהם, אבל נקרא את הדברים בפנים. רבי שמעון בן יהוצדק שאל את רב שמואל בר נחמן, שמעתי עליך שאתה בא על הגדה. אני לא שואל כל בן אדם, הוא אומר, עליך שמעתי שאתה מומחה באגדות חז"ל. מהיכן נבראת האורה? תגיד לי, השמש, מאיפה נבראה? אמר לו, נתעטף הקדוש ברוך הוא בטלית, התעטף הקדוש ברוך הוא כסלמה, והבעיק זיו הדרו מסוף העולם ועד סופו. הקדוש ברוך הוא התעטף באור, כמו שמלה, כמו בגד, ויצא האור מסוף העולם ועד סופו. את התשובה שהוא אמר לו, הוא אמר לו בלחישה. התעטף הקדוש ברוך הוא כסלמה, אמר לו בשקט. למה? כי הגמרא אומרת במסכת חגיגה, שלא דורשים מעשה בראשית בכל. איך אומרת הגמרא? חגיגה, דף י' א'. אמר לו, רבי שמעון בן יהוצדק, ומה אתה עושה? מה קרה? מה גילית פה סודות גדולים? זה פסוק מפורש. תהילים, מזמור קוף ד', מה כתוב? עוטה אור כסלמה. אז מה גילית לי פה? חשבתי, שאלתי, מה אמרת? דוד המלך כבר אמר את זה, בקולי קולות. אומרים בו חינבשי, צועקים, אוי תאור כסלמות, עושה שמיים קהיריו, ברוך השם, מתעטפים בטלית, ככה אנחנו אומרים כל בוקר. מה הסוד הגדול? אמר לו, כשם ששמעתי דובור זה מרבו ישראל בלחישה, כך אמרתי לך בלחישה. כששמעתי את זה מהרבא שלי, הרבאים שלי אמרו לי בשקט.
הם אמרו בשקט, אני אומר לך בשקט, אני מה שמעתי, כך אני אומר. תביי. אומר רב ברכיה, אלמלא שדרשה רבי יצחוק ברבים, אי אפשר היה לאומרה. אלמלא שרבי יצחוק דרש את זה ברבים, אי אפשר היה להגיד את זה בכלל. קדוש ברוך הוא התעטף באורה. אמר לו, ומכאן מכן מה היו אומרים? לפני שרבי יצחוק אמר, מה אמרתם? מאיפה יצא האורה? אמר לו, ממוקה עם המקדוש נבראת האורה. ממקום בית המקדש, משם יצא האורה. זו התשובה שאנחנו קיבלנו. יש להם מקור בפסוקים. פיין. רבותיי, אני רוצה לחזור על שתי העקרונות. הוא שאל מאיפה יצא האור, הוא מגלה לו, זה יצא כשהקדוש ברוך הוא התעטף באור כסלמה. ולפני זה מה למדתם? אנחנו הבנו שזה יצא ממקום בית המקדש. טוב, איפה זה מופיע פעם נוספת? זה מופיע פעם נוספת בפרשת ויקל. שמות רבה, פרשה נון. ויעש בצלל את הארון. הדאו דכתיב פתח דבריך יאיר מבין פתאים. שאל רבי שמעון בן יהוצדק את רב שמואל בר נחמן. שמעתי שאתה בא על הגדה. מאיכן נבראת האורה? אמר לו נתעטף הקדוש ברוך הוא בסלמה והביא כעולה מזוויו, מראשו ועד סופו, שנאמר אותה אור כסלמה, ואחר כך נוטה שמיים קריה. לפיכך פתח דבריך יאיר, ממנו למדו צדיקים, שמתחילים בדבר פותחים באור. צדיקים למדו שמתחילים בדבר ראשון, דבר ראשון מתעסקים באור. מאיפה לומדים? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תעשה משכן. אמר לבצלל לעשות משכן, שאל אותו בצלל את משה, תגיד במה אני אתחיל? אמר בצלל, אני אתחיל בארון, שנאמר ועשו ארון עצי שיטים. למה הוא התחיל בארון? למה הוא התחיל בארון? למה הוא התחיל בארון? הוא לא יודע ממה להתחיל. מה אתה מתחיל בארון? לא, אבל לפני. למה הוא התחיל בארון? מה הוא אומר לו? ממנו למדו צדיקים שמתחילים בדבר פותחים באור. איפה יש לך אור? מה? היית פותח במנורה, לא? במה הוא פתח? בארון. למה הוא פתח בארון? כי ארון, מה זה? אותיות? אור, ביחד עם נון. זה היה אור, פתחת באור. למה אור? כי נמצא בתוך הארון נמצאים הלוחות. ואיך נקראים הלוחות? כי נר מצווה בתורה אור. אז התורה היא אור. אם ככה אומר, אור, מתחילים באור. מה זה אור? תורה. תורה זה ארון. פשוט. עד כאן הדברים של המדרש. רבותה, אני רוצה קצת לעסוק בעניין הזה בסייעת הדשמיה. כמובן, מדרש, פלא מופלא המדרש הזה. דברים, אי אפשר בכלל להבין את עומק הדברים. רבותיי, ישנו מגלה המוקס על פרשס ואסחנון באופן עין דלת. כותב המגלה המוקס, האות פי רומזת לאור. האות פי, וזה בעצם מה שהמדרש אומר כאן. ויעש בצלל את הארון הדאו דכתיב פתח דבריך יאיר. מה כתוב כאן? אומר המגלה המוקוס, האות פי רומזת למאור. למה? שנאמר פתח דבריך יאיר. ולא זכר אור בתמן יאפין. אומר המגלה המוקוס, תפתח מזמור קוף יוטט בתהילים שכל כולו הולך שיר על התורה. הוא לא מזכיר אור, מתי מופיע פעם ראשונה אור? באות פי. איפה? פתח דבריך יאיר. אומר המגלה המוקס, ולא זכר אור בתמן יאפין, רק באות פי, פתח דבריך יאיר. ולמה? לפי שמבראשיס, עד ויאמר אלוקים יהי אור, 80 אותיות. בראשיס דבורו אלוקים, עש השמיים ועש האורץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על מי המים, תספור בבקשה את האותיות 80. אחרי 80 באה המילה, ויאמר אלוקים יהי אור. אז מתי מתחיל האור? אחרי 80 אותיות. בא דוד המלך במזמור תמן יאפין, ואומר איפה אני אכניס את המילה אור? באות פי, שנאמר פתח
דבריך יאיר, פיין ברוך השם, אלה דברי מגלה עמוקס באופן עין דלת. רבותיי, יש על זה רוקח, יש על זה רבינו אפרים, יש על זה ויש על זה ויש על זה, אם היינו רק מתעסקים בזה, שיעור שלם. אבל אני רוצה לקחת נקודה אחת מאוד מעניינת. ישנו פיוט שאומרים אותו האשכנזים, וגם לא כל האשכנזים, חלק קטן מאוד מהאשכנזים. רוב האשכנזים לא אומרים יוצרות, בין יוצר אור ל-18. לא אומרים יוצרות, שלא יהיה הפסק, ככה נוסח אשכנז של הישיבות. אבל נוסח אשכנז של אנשי קהילת חתם סופר, הם אומרים יוצרות גם בין יוצר אור עד גאל ישראל. יש פה אנשים שאומרים יוצרות בזמנים האלה, כן? אומרים, טוב. כך קהילת החתם סופר, אני חושב גם חכמי לובלין גם, אני לא יודע, חתם סופר ככה נוהגים, טוב. פעם אחת יצא לי להתפלל בקהילה של יוצא אשכנז באשדוד, ושם אמרו את היוצרת, זה פעם ראשונה שאמרתי את הפיוט הזה. הפיוט הזה מופיע אחרי הברכה של יוצר אור. מה? נוסח ספרד, יש ברכה מיוחדת ביוצר אור. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הפותח לנו שערי רחמים, ומאיר עיני המחכים לסליחתו, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. אור עולם באוצר חיים, אורות מאופל אמר ויהי. פותחים את הארון ויש מזמור. רבותיי, את המזמור הזה חיבר רבי משולם. רבי משולם היה עוד לפני הרוקח. הרוקח הוא מבעלי התוספות. זה אמר עוד רבי משולם, עוד מלפני דורו של הרוקח, והרוקח מדבר על הפיוט הזה. הפיוט הזה מתחיל, באז ביום כיפור סליחה הורית. זה ההתחלה שלו. מסודר לפי סדר אלפא בטא, עד הקטע האחרון תו, תחתנו באזו ונתהר ביום סליחתי. זה אותו, כל קטע אלפא בטא. בכל קטע כאן מופיע המילה אור, כל קטע. בואו נראה. אז ביום כיפור סליחה הורית, אור ומחילה לעם זוקנית. פיין, וייטר. וכך הוא מתחיל, כל בית פה יש לו את המילה אור. כותב הרוקח, כותב רבנו משולם, כותבים עוד, רבנו משולם חבר הספר, אבל כותבים אחריו, רק באות אחת אין אור. באיזה אות אין אור? באות פי. פי אין אור. תפתחו את האות פי, פתח לנו השער ונעלה תעלה תפילה, פניך נחלה שוכן מעלה. נו. צאתנו תנקה, וחטא לא נתנזק, צורפנו ככסף שבעתיים מזוקק. אין לך שום אור. למה אין אור? למה אין אור באות פי? מעסיק את כל המפרשים. נו, איך אומרים? אף אחד מפה מהמשתתפים לא היה מלא בדעתו שיש פה בעיה. אז יש אור, אין אור, העיקר יש. חשמל יש? נו, ברוך השם. יש אור, אין אור, את מי זה כל כך דחוף? אומר, אז לא יהיה אור, נו, העיקר שברוך השם, נגמר יום כיפור בשעה טובה. ברוך השם. תראו עם מה הראשונים מתעסקים. פיוט, הכל מופיע אור, כי זה יוצר אור, זה הפיוט. אות אחת, פי אין אור. למה אין אור? פשוט מאוד. אומרים המפרשים, אתה יודע למה אין אור? כי באות פי זה התעשייה של האור. אז לכן לא הכניסו לך אור. למה זה התעשייה של האור? כי בראשית בור אלוקים יצא שמיים וסורץ. סורץ עשה תאו ובו וחושך הפני תאום, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. עד מבראשית ועד הסוף יש לך כמה? 80 אותיות. מכאן ואילך מתחיל, ויומר אלוקים יהיה אור. אז אם כך אומר, באות פי מתחיל האור, אז לכן הוא לא הכניס לך אור. טוב, ברוך השם. עד כאן. פיור נפלא ביותר. אותו דבר מופיע ברוקח. בא הספר ארוגות הבוסם ואומר על הפיוטים. למה אין פי בפיוט? כי מבראשית עד ויומר 90 אותיות. ולכן דייג הפיית וכתב פתח דבריך יאיר. ואמרו חז"ל, מפתח פומח הווה לנהורה. הפעם הראשונה שכביכול הקדוש ברוך הוא פתח את פיו, הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אבל מהפעם הראשונה שמופיע אמירה בתורה, בעשרה מאמרות נברא העולם, מתי מופיע ויומר פעם ראשונה? הלו, מישהו ער פה? ויומר אלוקים יהי אור. אז האמירה הראשונה, ויומר, מתי מופיע אמירה ראשונה? ביום של המאורות, בריאת המאורות, ויומר אלוקים יהי אור. זה האמירה הראשונה שלו. זה מה שנאמר, פתח
דבריך, מה אומר דוד המלך? פתח דבריך יאיר. כשפתחת את הפה, כשהקדוש ברוך הוא פתח את פיו, מה הדבר הראשון שנהיה? אור, זה הדבר הראשון. רב משה, אור ראשון, המצווה הראשונה שנצטווינו. מה? החודש הזה לכם, עוד חודשים, על מה הוא מדבר? על אור. הדיבור הראשון, רק יש דעה שאומרת שבראש ישנמי מאמר, יש גם דעה כזאת. אבל אומר, פתח דבריך יאיר, מתי פתח הקדוש ברוך הוא? ויאמר, על מה? על האור, זה הדבר הראשון. בא הספר באר שלמה, ושואל שאלה מאוד יפה, לא מבין את המגלה המוקס. מה אומר המגלה המוקס? תפתח תמיין האפין, תפתח קופיותת, איפה מופיע פעם ראשונה אור? פתח דבריך יאיר. אומר הבאר שלמה, אני כבר למדתי כמה פעמים קופיותת בתהילים, ומצאתי קודם. איפה מצאתי? באות נון. נר לרגלי דבריך, ואור לנתיבתי. מה אתה הולך בונה בנימין? באות פי, נברא, מבראשי, מצאתי באות נון. מה אתה עושה עם זה? פיין? יש לו שאלה. בא הספר מגדים חדשים, ואומר תירוט נפלא מאוד. שלמה המלך אמר נר לרגליך ואור לנתיבתי. נכון, מופיע שם אור. אבל שלמה המלך פתח, פתח דבריך יאיר. מתי הפעם ראשונה שנאמרה המילה אור על ידי הקדוש ברוך הוא? ויאמר אלוקים יהי אור. מתי? פתח דבריך. מתי הוא פתח את פיו? מתי זה היה? בפעם הראשונה, באור. זה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא פתח פה. וזה מה שמתכוון המגלה המוקס. המגלה המוקס אומר, בתמן יפין כתוב אור בנון. נר לרגל דבריך ואור לטיבוסי. אבל זה מה שהוא חיפש, לא מה זה מה שהוא חיפש. הוא חיפש איפה הרמז לאמירה של הקדוש ברוך הוא, שבאמירה שלו נוסד האור, איפה זה כתוב? פתח דבריך יאיר. זה היסוד. ויעז בצלל את הארון. מאיפה למד בצלל שפותחים בארון? רבותיי, יש לנו כאן פשט נפלא. המדרש אומר, אם לא דרשה רבי יצחק בקול, היה אסור לנו לומר את היסוד הזה, של אותה אור כסלמה. איך אנחנו יכולים להגיד אותה אור כסלמה? של אותו תגיד, ומה חשבתם לפני זה? חשבנו לפני זה שמאיפה נבראת האורה? מאיפה זה נברא? מהמקדש. רבותיי, לכמה דברים אתם מכירים שקוראים להם אור? כמה דברים? כי נר מצווה ותורה אור. והדבר השני שקוראים לו אור, זה בית המקדש נקרא גם כן אור. מאיפה אנחנו יודעים? גמרא במסכת בבא בסרא. בשעה שהורדוס הרג את כל הזקנים שעסקו בתורה, הוא בא לבקש תיקון, מה אמרו לו? אתה קיבית אורו של עולם, אתה תדליק אורו של עולם. מה זה אורו של עולם בבית המקדש? מצאנו שמקור האור נמצא בשתי מקומות. בית המקדש הוא מקום האור. והדבר השני, נתעטף הקדוש ברוך הוא אור כסלמה. הוא התעטף ומזה נברא האור. אומר בצלאל, אם פתח דבריך יאיר, הקדוש ברוך הוא פתח את הפה ומה? ואמר ויאמר אלוקים יהי אור. איזה אור? האור הראשון שנברא בעולם. איפה תמן את זה הקדוש ברוך הוא? בתורה הקדושה. התורה נקראת אור, כי נר מצווה ותורה אור. אם ככה, אומר הספר באר התורה, ביור נפלא ביותר. אתה שואל למה מצאה התורה להביא לך דוגמה? שהכל נברא לצורך מצוות, והשאר זה עוד זאת נברא למאורות. מה המקור של זה? דווקא במאורות. למה במאורות? כי במאורות זה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא מדבר. פתח דבריך יאיר, פיה פתחה בחוכמה, איפה? במאורות, שם נפתח ויאמר אלוקים יהי אור. אז במאורות אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, הכל בשביל תורה. הכל צובב בשביל תורה. מה התורה? כי נר מצווה ותורה אור. שאר הדברים, זה עוד זאת, יש את זה רק תוספות. הכל נברא בשביל ישראל שנקרא ראשית, ובשביל התורה שנקרא ראשית. אם ככה בסייעתא דשמיא יש לנו כאן פשט נפלא. המבט שלנו מהיום והלאה משתנה במאת אחוזים. היום כל דבר הופך להיות תורה. הכל תורה. הכל מצוות. שאר הדברים זה רק תוספות. שאר הדברים זה רק עוד זאת ישמשו להעיר בעולם. אני רוצה לסיים בדבר שלא הזכרתי קודם, אבל הוא כל כך יפה. רבי מרדכי גיפטר, זכר צדיק לברכה, מדבר בהגדה של פסח. עוד מעט, הגדה של פסח, כמה נשאר לנו? 5 חודשים אנחנו בהגדה של פסח. מגיע ליל הסדר, רבותיי.
ליל הסדר, יושב הילד, שואל את אבא שלו, אבא, אחד, מה זה אחד? אני יודע. כל הלילות אבא לא יודע. ראיתם פעם, אתה בא, בן בא לאבא שלו, אומר, אבא, מה זה? אומר, לך לאמא. למה? הוא אף פעם לא יודע כלום. הכל אמא, שולח לאמא, אמא יודעת הכל. רד לי מהראש בשפה ברורה ונעימה. אמא, הכל אמא. אבא, מה זה התרגיל הזה? לך לאמא, אמא, היא מומחית בתרגילים, לך. מגיע הלילה, אבא הוא נאמבר וואן. אבא, מה זה אחד? אחד אני יודע. שתיים, אני יודע. שלוש, אני יודע. הוא הכל יודע. בלילה הזה, עד 13, הוא הכל יודע. אחד אני יודע, אחד אלוקנו. שתיים, שתי לוחות הברית. שלוש, אבות, ארבע אמהות. אבל זה לא מתחיל ככה. אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוקנו. הגעת לשתיים, מה זה? שתיים אני יודע, שתי לוחות הברית, אבל אתה לא גומר בשתי לוחות הברית. אחד אלוקנו, שבע שמיים ובארץ. שלוש, שלושת האבות. שתיים, הגעת עד מתי? אחד אלוקנו. ארבע, אמהות, אבות, שתי לוחות הברית. אחד אלוקנו. חמישה חודש, הכל אחד אלוקנו. מה זה? אומר רמות חמי כפתר. שואל הילד, אבא, תגיד לי, בשביל מה נבראו מספרים בעולם? בשביל מה נבראו מספרים? בשביל מה מספרים? למה אתה צריך ספרות בעולם? בשביל מה? אתה יודע בשביל מה? שתדע שאחד זה אלוקנו. זהו. כל מה שיש חוץ מזה, שתיים ושלוש וטריליון ושבע מאות טריליון וביליון וביליוני ביליונים ביליונים ביליונים, הכל מגיע לאחד. מה אחד? אחד אלוקנו. בערב והי בוקר יום אחד. למה נקרא אחד? אומר רש"י. אתה יודע למה קוראים לו אחד? אז לא היה בעולם אף אחד. רק הוא נקרא היום הזה יום אחד. אחד מי יודע בשביל מה צריך היום אחד? בשביל מה? אחד אלוקנו. השאר, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, מיליון, טריליון, הכל בסדר גמור. אבל דבר אחד שתדע, אחד זה אלוקנו. הפרשה הזאת, הרש"י הקדוש הזה, עם העיניים של החופץ חיים, מלמדים אותנו פשט חדש לגמרי מכל התורה הכלולה. בראשיס בור אלוקים, בשביל ישראל שנקראו ראשיס, ובשביל התוירו שנקראו ראשיס. שני דברים. בכל דבר, תראה איפה זה שייך לעם ישראל, תראה איפה זה שייך לתורה. מספרים, בשביל הקדוש ברוך הוא. שבעת המינים, בשביל מה? מה ראשון לברכה, או הסימנים שיש? מה אתה צריך עוד? אצבעות, לא בשביל טרקטור. אצבעות בשביל הדעת. זרת, בשביל העמידה של החושן. אצבע, יש קמיצה, בשביל לקמוץ. הכל תורה. כל מה שמסובב את האדם, בשביל ישראל שנקרא ראשית, ובשביל התורה שנקרא ראשית, מתחילים בסייעתא דשמיא, חומש בראשית, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, שהקדוש ברוך הוא יפקח את עינינו בתורה, ונזכה בגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. וחנה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא דקות ישראל, לפי גר בעלם תורה מצוות.